קודם כל, נזכרתי בסיפור תוך כדי שמנשקה דיבר פה על, הנה אתה, על צרחות וזה, כשאבא נפל, קיבל את המכה, שהיה סצנה בבית וצרחות וזה, אז הזכיר לי סצנה אחרת מאחרי הפיגוע, שהחלטנו ללכת לאיזו הרפתקה, לסרט, כל האחים ביחד עם נעמה, כן, רצינו להתאוורר, אבל הלכנו לסרט הכי מפחיד שיכול להיות. לא, זה לא להשמתנו, זה היה סרט על תביעה נגד... את חושבת שאני זוכרת? וזה התחיל בקטע של יריות, לא יכולנו לדעת. התחיל, איך שזה, בערך נראה לי ב10 דקות הראשונות, יריות. צופיה, נינה, צורכות, הבנים מסתכלים עלינו, הכל בסדר? יצאנו, הלכנו, בבושת פנים. ככה זה זיכרון, אחרי ש... לא, יצאנו כולם יצאו איתנו. זהו, הלכנו. נראה לי רוב האנשים בפינה יצאו. יצא להם החשק. כן, נתנו כזאת צרחה, משהו בלי שליטה. אז אני אתחיל מסבא יצחק, למרות שכולם סיפרו כבר את זה שהלכנו לאוטובוס לזה, אני אספר גם את הסיפור הזה, אבל זה סבא שלי, זה סבא אחר. אז באמת כל שבת כשסבא היה מגיע אלינו, אז אמא הייתה שולחת כל פעם מישהו אחר לקחת אותו, לפעמים זה היה אני וצופיה, לפעמים אני ואסף, כל פעם מישהו אחר. יושבים ומחכים בתחנה עד שהאוטובוס של ירושלים יגיע, סבא מגיע, עוזרים לו לרדת, לוקחים לו את התיק, סוחבים לו את התיק. זוכרת שזה היה בשבילו אושר מאוד מאוד גדול לראות שהנכדים שלו מחכים לו ככה ואוספים אותו. היום בתור אמא אני יכולה לראות איך זה היה בשבילו כבוד מאוד מאוד גדול וגאווה מאוד גדולה בנכדים שלו. זה סיפור אחד, אני אספר עוד סיפור, לא תכננתי אלעד, איפה אלעד? לא תכננתי סיפור אחד, אבל לקחו לי אז אני אשלים פה. אז עוד משהו שזכור לי ממש מסבא, בערב שבת כשאמא הייתה מגישה מרק עוף צח, אז היה לסבא פלפל שחור לידו, היה בערך, הוא שם קצת מרק על הפלפל שחור, ולא יודעת, היה מקנח את האף בערך כל הארוחה. כמויות, לא, משהו לא אמיתי. היה את הסלט של סבא יצחק, שזה היה במג'י מיקסים הייתה עושה את זה, משהו כזה. סלט שיוצא ממנו רכז ירקות. רסק, כן, אבל... ואני וצופיה ואסף היינו אוכלים אותו גם, כאילו בסוף היה נשאר לסבא איזה פירור מהזה, אבל זה היה סלט האהוב על כולנו. ועוד דבר שמאוד מאוד זכור לי וכולם אמרו את זה פה, זה על הכיבוד הורים של אמא לסבא, אבל אי אפשר להתעלם מזה. אז זה משהו שממש חרוט בזיכרוני. וזהו, זה על סבא. על אברהם, טוב, הסיפור שמסופר על דריה שנולדה ואברהם מתקשר מספר על השם שהם בחרו לדריה. והוא אומר, מה זה דריה? מה זה דריה? הוא אומר, כן, אבא אמר, מה זה דריה? הוא מספר לנו, כאילו, אז זה היה כאילו רק דריה למן. ואני, מה זה דריה? אנחנו נקרא לה תינוקת, אני זוכרת שזה היה כאילו, זה, ברור שזה היה השם הכי יפה. ברור שזה השם הכי יפה. עוד דבר שזכור לי טוב בתור ילדה, זה שהחיילים של אברהם עלו להר כביר, ואבא ואמא הכינו פריסה בבית, הייתה התרגשות מטורפת, גאווה, אבא בוחר מוזיקה לשים ברקע כדי שתתאים לחיילים החילונים, משהו כזה לא דוסי, משהו שיתאים כזה שיהיה, לא זוכרת אפילו מה זה היה. נמצאו יאיר רוזנבלום ויאיר העביר לאהוד בנאי. זהו, זה מה שזה, די זכור אהוד בנאי. מה, אהוד בנאי זה כאילו כולם זה, מכירים. חבר'ה, אנחנו כולנו הכנו את הבוקר הזה, זה היה בוקר כזה. כן, כן, אני זוכרת שזה היה חגיגה. גם נסיה וזה, היה שם... נסיה, בטח, כולנו. זה היה
זהו, היה תחושה של פינוק ביתי כזה. נכון. זהו, עוד דבר שממש זכור לי מאברהם זה שהיה לו חיבוק ענק עם ידיים ענקיות, והיה לו איזה מין התעסקות עם הידיים, אני לא יודעת להסביר את זה, אבל משהו מאוד מאוד מוזר, היה תופס את שני האצבעות ועושה לי ככה, לא יודע, יש לך גם איזה קטעים כאלה של מגע, לא? כאילו עם הזה, וגם פה צובט, כן. בין האצבעות, אז לי הוא היה עושה, שתי אצבעות לוקח וכאילו עם האצבעות שלו שהיו, הייתי יכולה לשבור אצבע בערך. משהו זה. אני זוכרת גם ממש טוב את הארוחות שבת המשפחתיות, שכולם מתקבצים בערב שבת. אברהם מספר את כל הסיפורים המצחיקים שלו מהצבא. לא זכור לי איזה סיפור עם נחש, משהו עם החבר שלו מהצוות, לא? סתם איזה סיפור מצחיק. תוציא לי נחש בקשר, הוא אומר, תוציא לי לשם בחזרה. זהו, סיפור על אבא. רשמתי לי פה רק, אמרו לי סיפור אחד וראיתי שכולם מתפזרים פה. אז זכור לי ממש את אבא יושב על ספת האור החומה בסלון, ליד איך קראו לזה עד הרמקולים האלה? מערכת סטריאו, כן. זקוף קומה, מתכונן לאיזה שיר שהוא מפעיל, לא יודעת אם הגדולים יזכרו את זה, הם כבר לא היו בבית נראה לי, בתקופה הזאת. שיר של רבקה מיכאלי על בנימין זאב, ושר את השיר הזה בקולי קולות, צרחות, פנטומימה, ולעד אם אתה יכול בבקשה להשמיע לנו רגע את השיר הזה, רק בקטנה כזה, שיהיה איזה, נראה אם מישהו זוכר. מה, ויקטור זוכר את זה? זוכר את זה? כן? לבינתיים אני אספר עוד איזה סיפור. אני זוכר, כאילו אבא שמגיע מיום עבודה, כמובן הקפה שלו, יש לו את הקפה בכוס חומה הקטנה הזאת, שהוא היה שותה בת הקפה השחור שלו. לא, הקפה שלו, הוא לא היה שם ממש טיפה חלב, אני קוראת לזה. ואמא מגישה לו עוגה, והוא לא אוכל ממנה חס וחלילה. אבל בעצם בסוף הקפה כבר אין עוגה ועוד עוגה ועוד עוגה שהיו שם. כל פעם כפית, ישורון מאוד דומה, ישורון הכי דומה לו בקטע הזה. ובלי סוכר בקפה הוא מתגאה. יש לנו? אין לה עיניים. אביגדור, אתה זוכר? ככה רצית? ככה חזית? אני לוקח שטח של... הכל היה עם פנטומימה, אתם צריכים להבין, זה היה כאילו הצגה. היטב, עליך. חוזה, עמק, ככה הוא היה. יקר כזה, עם זקן, והיה לו זקן עד החזה. בסדר, אלעדי. הבנו את הקטע. טוב, לאבא היה מאוד חשוב המראה החיצוני. זוכרת אותו, משקיע המון בספורט ובתזונה, היה חוזר הביתה מיום עבודה, שכיבות צמיחה, קפיצות עם חבל גומי כזה, שעות, קופץ, כמה שיותר, בלי להזיז את הידיים. כזה, כן, אבל כאילו, היד לא הייתה, זה רק החבל, טיט. כן. ספורט בלי סוף. עוד משהו שזכור לי, שכשהיינו חולים, היית צריך להגיע למצב קיצון, מוות, עוד רגע מוות, ורק אז אולי תקבל אנטיביוטיקה. לפני כן אתה מנסה חומץ, תפוחים עם מים, אתה רוצה להקים מזה, ולא לאכול, וגם אתה צריך להיות בצום, כאילו אתה צריך גם להיות בצום, גם לשתות חומץ, לא עושים לך מצפון, אתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה, אחרי זה אל תבוא. כן, וכשהגעת למוות קליני, אז... אני צריכה להגיד את לא משארתי, נפטרתי מסטרפטוקוק. היה לי אנגינה רק לבן. לא, היה לי אנגינה כל שבוע, כל חודש בערך, כי לא טופל באנטיביוטיקה. תגיד. נראה לי החומץ שמר חיידקים, שמר...
אני לא עשיתי את זה, וואי, איזה דבר נוראי, שכחתי מזה שאמא הייתה עושה את זה. זה מצב שלוקחים מלח עם מים חמים ושואפים את זה לאף כדי לפתוח את הראש. רגע, בוא נדבר עם המורה של אבא. באינקוויזיציה לא היו דברים כאלה. זה אני המורה שלו. אני המורה שלו. בסדר, אבל אני לא יודע מהמורים שלו, אני יודע רק מה... בסוף הוא הפך להיות האבא של המורה שלי, הוא בדק כל הזמן. אבל אתם אותו דבר היום. נכון? לא מי ציפורן, בית רוזיליה. גם ציפורן. מי שהיה רוצה קוראה אצלנו בבית, מתי שהמחבל עכשיו ציפורן. מה זה? מה זה? בחיים לא טעמתי את זה. עוד משהו עלה בה, גם אחריי הוא רדף עם חיות מתות, לא רק אחרייך. קבוע. מפחיד אותנו, בורחים. זה התעללות בעיקרון. זכור לי נסיעות ארוכות שהיינו חוזרים מנסיעות ארוכות בסובארו, היה פורס לנו מזרונים בבגאז' מאחורה, ישנים שם מטולטלים, חוזרים הביתה, ישנים כמו בלוקים, וצריך לעלות, יש את הקטע הזה שצריך לעלות את העלייה מהאוטו עד לבית. איך עושים את הדבר הזה? אף אחד לא מוותר לך, אתה קם והולך ברגל, אין לך כאילו, אף אחד לא סוחב אותך, אף אחד לא מרים אותך, קומו, הופ, הולכים חצי, עיניים סגורות, מגיעים, הרגשנו שזה הליכה של שעות, קילומטר, עד לבית. זוכרים את זה? שאתכם הרימו. אני אספר על הסובארו שאבא ואני יצאנו פעם ראשונה. אוי ואבוי, בא עם סובארו לדניאלה? אז הוא בא עם הסובארו. אוי ואבוי. הייתה חוויה לא לבת של דניאלה. ואת העשירים, היא באת מבין הכפר. זה היה של האירוע. להרס לו אותו, אני רואה בקבוק מים. אז אני אומרת לו, למה זה בקבוק מים? אני רוצה להקים. אני מה זאת אומרת, ואם נהיה עצמאים. אז נקנה. למה צריך לקנות? ואין בקבוק מים. רגע, לא פשוט. אבל אחר כך הנחתי אותו, זה בסדר. אני עוברת לאמא. זכור לי שכמעט כל יום שהייתי חוזרת מהאולפנה, מוצאת את אמא עם קפה עם רחל כהן אחרי צהריים. תקני אותי מנתה, לי זה הרגיש כמו כל יום שאני חוזרת מהאולפנה. כן, אתם הייתם ילדים, מה זה מושלם? וידעתי שזה זמן מושלם לבקש מאמא דברים שאני יודעת שבלבד היא לא הייתה מסכימה לי. ועם רחל, רוב הסיכויים להוציא כן יהיו גבוהים יותר. אז זה היה לטובתי. יום אחד אמא הולכת איתך לקנות לך בגדים, ואת לא מרוצה משום דבר שאמא רוצה לקנות, ואז אני במקרה עברתי שם, ביקשה ממני להציל אותה. את זוכרת את הסיטואציה הזאת? כן, היא ביקשה ממש שאני אציל אותה איתך. שברו לרוב. כן נכנסתי לחליבות, כן. 3/4. משהו השתפר. שהיא הייתה נכנסת לחנויות זולות כאלה, הכל ב5. הייתה מתעלפת מזה. היא הייתה מחכה בחוץ, היא לא הייתה... היא לא רצתה להיכנס. היא הייתה הולכת להיכנס לנו. אתה מדבר על סקפנית, אמא שלך היא האדם האחרון שהיה סקפן. אנחנו ישבנו בבתי קפה הכי מפוארים. בחוץ, לא בבית. תפוח לא נפל לחוק מהיד. טוב, למי שלא מכיר, אמא הייתה... זה יכול להיות כל דבר, כסף, אני הולכת לזה, כאילו לא היה לה אופציות, כאילו זה לא... של חסד, שפחות קשיחות. כן, פחות, היא טיפה יותר רכות, למרות שהיא הייתה רכה, טיפה יותר. מי שלא יודע, אז בכיתה ח' אמא שלי הייתה מחנכת שלי, זה היה מאוד כיף. זוכרת שכאילו היא שאלה אותי ואמרתי לא, כאילו אני לא רוצה, אבל אין ברירה, סבבה. טוב, וואלה, אני לא זוכרת כלום מהשנה הזאת, ניסיתי לשאול חברות שלי, כי באמת נמחקה לי מהזיכרון, זה השנה, בוא נגיד לא רציתי לזכור אותה בחיים שלי, זוכרת שממש פחדתי יותר שחברות שלי יקללו את המורה ואני אשמע את זה, וכאילו כל מיני דברים כאלה שאמא שלי ואיך יגידו וזה, אני כן זוכרת שהיא ביום הראשון ללימודים היא נכנסה ואמרה, יש רק מישהי, כולם קוראים לי פה המורה, ויש רק מישהי אחת שיכולה לקרוא לי אמא. וואו. כיף. לי היה סיטואציה ממש מביכה, היא הייתה מורה של שנה מעליי. נכון. זה טראומה קצת, כן? רצנו בחולות בדיונות, ואמא שלי לא עצנית, כן? והיא נפלה עם כל... עם הראש מתוך.
אני לא מכירה את הסיפור הזה. צופיה? רגע, אלעד. לא סיפרתי את זה. אבל... זה אחד מהסיפורים שלא סיפרת. לא סיפרתי את זה אף פעם, כי זה טראומה. זה נכנס ל... אלעד, אפשר לעשות עוד ערב רק לצופיה? שהיא תעשה ערב סיפורים? אלעד, 10 דקות לא... רגע, לנו יש יותר כי אנחנו מערכים. לא, סתם שנדבר, באינצ'ים, איך זה... די, סיפור אחרון חביב. בתקופת היסודי שלי, בוא נגיד כיתה א' עד, לא א', א' עד הייתי ילדה חמודה וטובה. אבל נגיד מכיתה ג' ואילך הייתי ילדה קצת שובבה, שנשלחת פעם אחר פעם למנהל בבושת פנים, והחדר של אמא שהייתה אז יועצת היה חדר של היועצת, וחדר של המנהל צמוד עם דלת מקשרת ביניהם גם, כאילו שזה. אז אני כאילו כל פעם לא ידעתי איך אני אגיע לחדר של המנהל, בלי שכאילו אמא תראה אותי חולפת שם בדרך. אז הייתי מחשבת מהלכים, מגיעה, מציצה רגע, הדלת שם סגורה, יאללה, יכולה לעבור. הדלת פתוחה, הופ, נכנסת רגע פנימה, אמא, מה נשמע, מה קורה? ומשם עוברת לחדר של המנהל בנונשלנטיות כזאת, כאילו כלום לא קרה. באחת הפעמים, כשהגעתי לשם, שוואלה, חשבתי שהצלחתי לחמוק, נכנסתי לחדר של המנהל נוזף בי, והופ, אמא נכנסת מהדלת המקשרת. מה את עושה פה? נתפסתי על חם, לא, אבל בוא נגיד, מזל שזה לא היה עם אבא, אני חושבת שזה היה הרבה יותר מפחיד. זה כאילו היה לי נס גדול. לא, בוא נגיד, אמא הייתה רכה איתי ביני לבית ספר, זוכרת שהייתה נותנת לי הרבה שחרורים מבית ספר, וגם הייתה כותבת מכתבים למורה, לה, שאני מאחרת. ולאיחרה היום, באישורי, לא תגיע. לא, סתם, צוחקת, כאילו, בשנים שלו זה. זהו, אלעד, איזה שיר בחרתי? אני לא זוכרת, כי בחרתי הרבה. בחרת שיר מישהו. נכון. לא יודעת, אני לא יודעת אפילו, כאילו, אין לי... לא זוכרת מה היה, אבל אני כן זוכרת, התקשרתי לצופיה כשפתאום עלה לי השיר הזה, כי אמרתי, איזה שיר אני אבחר? איזה שיר? כאילו, יש מלא שירים שאני אוהבת שזה, ופתאום התחלתי לשיר את השיר הזה, כאילו, בלי שחשבתי על איזשהו שיר, ואמרתי, וואי, זה השיר שאני רוצה כאילו להזכרה, וזה, והיה לי אחר כך עוד כמה שירים שחשבתי עליהם, זהו. המון תוכן, שאני לא חושב שהייתי מגיע אליו אם לא ערב כזה, אז אני כאילו מודה לכם שזכיתי ככה. אבל מעבר לזה אני באמת ממש רואה פה אחד, כל אחד באמת מתמודד עם המון קשיים ביום. אני חושב שאני רואה את זה אצל לאה ואצל כל אחד מהאחים, את המסלול חיים הזה שלא... שאף פעם לא יודעים איך להמשיך הלאה. ואני רק מאחל לכל אחד שבאמת ימצא את הכוחות, להרים את עצמו ולמצוא את הדרך. כל אחד פה באמת משקיע המון. בזכות הביחד של כולנו מצליחים.
תודה רבה לצופי ציפי. תדבר על הליווי.